אני אגיד לך, האוניברסיטת בן גוריון, אני שומע מכל הסטודנטים שהם רוצים לבוא ללמוד כאן, ועכשיו זה ברור לי למה. באמת אווירה נפלאה, הרבה יזמות, חבר'ה מוכשרים, המון פרויקטים, אני פה לכמה שעות, הולך לעבור עכשיו לראות את כל מה שמפתחים פה. מה בן גוריון היה מאושר? בן גוריון היה מאושר, אני בא ממשפחה בן גוריוניסטית, ודוד שלי הוא מבוני האוניברסיטה, היה מנכ"ל הקור בדימונה, באר שבעי, אז לי גם האוניברסיטה היא דבר מאוד אישי, ואני מאוד שמח להיות כאן איתכם, זה ממש כיף גדול. עוד מילה אחת, נמצאים איתנו כאן מנהלי סניפים שלנו מאזור הנגב של בנק הפועלים, מנהל האזור וחצי מדירקטוריון בנק הפועלים מסתובב פה היום לראות מה קורה כאן. אז כל התל אביבים ירדו לכאן, שתדעו.